השם נמשיך תורה A בלקוטי מוהר"ן שהתחלנו בשבוע שעבר. נזכיר בקצרה מה שדיברנו בשבוע שעבר ונמשיך. בתחילת התורה רבנו אומר כי צריך כל אדם לומר כל העולם לא נברא אלא בשבילי. ואם כך, זה מובא בגמרא, זה לשון הגמרא במסכת סנהדרין. ואם כך שכל העולם נברא בשבילי, אז אומר רבנו זה אחריות. אז אם כך, אני צריך לעסוק בתיקונו של העולם. תודה רבה. כי אם כל העולם נברא, כל אחד צריך להגיד שהעולם נברא בשבילו, בשבוע שעבר דיברנו, איך זה יכול להיות? מה, האם זה אמרה באלמה? האם זה איזושהי צורה או סוג של חיזוק? אז באמת זה לא כך. אלא כל מה שאדם נתקל בעולם, הכל זה מיועד בשבילו. וזה חוכמה, זה החוכמה המופלאה של הקדוש ברוך הוא, שיכול להיות אותו דבר באמת פועל באופן פרטי ומיוחד בשביל רובן ובשביל שמעון. וכל עניין הבריאה של הדבר הזה זה היה גם בשביל רובן ובשביל שמעון. לכן הבן אומר, מה זה אומר? אוקיי, אז כל אחד אומר, כל העולם נברא בשבילי. מה זה אומר הלכה למעשה? אז הבן אומר, זה אחריות. מכיוון שכל אחד צריך להגיד שהעולם נברא בשבילו, אז הבן אומר, אז כל אחד צריך לעסוק בתיקון העולם. אחרי זה הכל זה בשבילך, אז לכן אתה צריך לעסוק בתיקון העולם. והבן אומר באיזה אופן, באיזה אופן אנחנו צריכים לעסוק בתיקון העולם? אז דיברנו על זה שבוע שעבר בשתי בחינות. דבר אחד, תיקון העולם. קודם כל, מהו תיקון העולם? מה זה נקרא לתקן את העולם? האם נמציא עכשיו מחשב חדש, חללית חדשה, מטוס חדש, זה נקרא תיקון העולם? אז הרבנו אומר, לא, זה לא נקרא תיקון העולם. זה לא יכול יותר, אולי קצת לשפר את התנאים של הקיום בעולם. התיקון העולם, פירוש הדבר הזה, להאיר את הדעת האמיתית בעולם. כל אחד צריך לראות מה הוא יכול לעשות, מה הוא יכול לעשות כדי להאיר את הדעת האמיתית בעולם. ומה זה, מה זה הדעת האמיתית בעולם? מה זה נקרא להאיר את הדעת האמיתית בעולם? אז שבוע שעבר דיברנו שהדעת האמיתית היא אחת. שורש אחד עם הרבה ענפים. השורש של הדעת האמיתית, וידעת היום והשיבות אל לבביך, כי השם הוא האלוקים. בירוש הדבר שאנחנו, המוטל עלינו, עם ישראל, מה שמוטל עלינו, זה לגלות את המלכות של הקדוש ברוך הוא בעולם. זה הייעוד של עם ישראל. זה נקרא העם הנבחר. נבחר למה? למה נבחרנו? לגלות את המלכות של הקדוש ברוך הוא בעולם. לפני כמה שנים, הזכרנו פה באחד השיחות, הגיע לידינו ספר שהוציא אותו אחד הרבנים בירושלים. ובתחילת הספר הוא מביא דף אחד, אפילו פחות מדף, עמוד וחצי, הוא מביא מתוך ספר של מי שהקים את ארגון החמאס. שימו לב, מאיפה הוא צריך להביא את החיזוק? מספר של השייח יסין שהקים את ארגון החמאס. והעמוד הזה, העמוד וחצי הזה, אם אנחנו לא רואים בראש הכותרת שכתב את זה השייח יסין, היינו רואים שאחד המשגיחים בירושלים כתב את הספר הזה. יכול להיות לא בירושלים, אולי גם בבני ברק, אולי גם בחולון. אבל איזה משגיח כתב את הספר, את העמוד הזה. מה מובא שם? הוא אומר שם ככה. אומר, מדוע, ככה הוא מתחיל בשאלה, מדוע העם היהודי סובל ונרדף זה מאות בשנים? מעניין, שזה מה שעניין את השייח יסין, למה אנחנו סובלים? זה השתתפות בצערנו. אז אומר השייח יסין כך, אומר, מכיוון שהאל בחר בעם ישראל לגלות את תורתו ומוסריו בעולם, והם כופרים בטובה זאת, ואינם מקיימים את שליחותם, ועל כן הם נרדפים וסובלים. זה מאות, זה היה מאות או אלפים בשנים. לא זוכר בדיוק מה הוא כותב. על כל פנים, זה, לצערנו הרב, זה אמת. מה שהוא כותב, זה אמת. מה שהוא אומר, הקדוש ברוך הוא בחר בנו לגלות את המלכות שלו, שזה דרך התורה, דרך המוסר, עבודת המידות וכן הלאה. אנחנו נבחרנו לגלות את זה בעולם. ליישב את העולם, מה שרבנו אומר, שכל אדם צריך לעסוק בתיקון ויישוב העולם, פירוש הדבר, זה לגלות את המלכות של הקדוש ברוך הוא בעולם. ואיך אנחנו מגלים את המלכות של הקדוש ברוך הוא? על ידי התורה. התורה זה לא חוכמה אנושית, זה חוכמה אלוקית. והרי שאנחנו מגלים את זה בעולם, אם זה ההנהגות של התורה, דרך עבודה ותיקון המידות, זה נקרא ליישב את העולם. ואין יישוב אחר לעולם. אדם יכול להקים ערים, יכול להקים מדינות,
ברגע שהוא לא מכוון, הוא לא, אין בזה פעולה של גילוי מלכות השם, באמת הוא לא עשה כלום. זה לא, באמת זה לא נקרא עשייה. יכול להיות שהפוך, יכול להיות שזה גם נקרא, נקרא גם הריסה, הבחינה הזאת. אז זה היסוד הראשון, רבנו אומר, לגלות, ליישב את העולם, הכוונה לגלות את הדעת האמיתית בעולם. אבל אנחנו יודעים שהמציאות היא שלא כל אדם יכול לגלות את זה בעולם. אז אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, קודם כל, עיקר הכוונה שאדם יגלה את זה לעצמו. שקודם כל שאדם בעצמו ידע את הבחינה הזאת, ברגע שאדם לומד איך לגלות את זה לעצמו, שזה על ידי התורה והצדיקים, והעצות שהצדיקים מגלים לנו, בזה כבר אדם מקיים את העניין שלו. זה, אחר כך, אם הקדוש ברוך הוא רוצה שהוא גם יגלה את זה הלאה, אז הקדוש ברוך הוא יעזור לו שזה יתקיים. אבל באמת מה שמוטל על כל אחד מאיתנו זה קודם כל לגלות לעצמנו. אבל שנדע, בתוך זה, ברגע שאנחנו מגלים את זה לעצמנו, באמת זה ממילא הולך וזה מתגלה בעולם. כי ברגע שאדם יודע דבר, זה, אנחנו רגילים שהמושג שיחה, זה מה שאנחנו אומרים, הדיבור, דרך הדיבור, אז אנחנו מדברים. אבל צריך לדעת שיש גם שיחה רוחנית. רבנו אומר את זה בתורה אחרת, וזה מובא הרבה בספרים הקדושים, שבאמת יש גם שיחה בין הנשמות. זה דברים נסתרים, זה מבחינת אלמא דאיטקסיא. זה אנחנו לא יודעים את הדבר הזה. ברגע שאדם בעצמו לומד, וזה הלימוד, משתדל ללמוד לשם שמיים, ולגלות את המלכות של הקדוש ברוך הוא בתוכו, באמת, לפי האמת, הוא מגלה את זה גם לאחרים. רק הוא לא יודע את זה. כל הנשמות שקשורות איתו, עכשיו מקבלות, הרבה פעמים שתי חברים מדברים, או אדם אפילו לומד לבד, באמת יכול להיות שעכשיו הוא העביר שיחה לעוד 1,000 אנשים, לעוד 1,000 נשמות, קיבלו את התחזקות והתעוררות. זה דברים נסתרים מעינינו, אבל מובא הרבה בספרים הקדושים, שהדבר הזה בוודאי קיים ופועל. לכן היסוד הראשון בתיקון העולם, רבן אומר, שהיסוד הראשון בתיקון העולם זה, ליישב את העולם, הכוונה לגלות את הדעת האמיתית בעולם. כבר הרבה פעמים הערנו את זה, שהרבה לא מובן, כל העולם נגד ישראל. עכשיו יש איזה מנהיג אמריקאי, משהו הכי מוזר בעולם מה שקורה. אולי זה מסימני הגאולה מה שקורה. אבל על כל פנים, כל העולם נגד ישראל. הרבה פעמים אומרים, למה כולם נגדנו? באמת זה בעיה שלנו. אנחנו באים ומסבירים למה יש לנו פה זכות, כי כבשנו ב-67, אולי ב-73, עשינו כך, עשינו כך. אמרנו הרבה פעמים שנתניהו נוסע לאומות המאוחדות, והוא לא צריך עכשיו זה, להכין נאום ארוך. הוא פשוט צריך ללמוד לפני זה טוב את השני פסוקים הראשונים של התורה, וללמד באומות המאוחדות את רש"י הראשון. רש"י הראשון זה כל הסיבה שאנחנו פה. רש"י אומר, זה הרש"י הראשון על התורה. אמר רבי יצחק, בקיצור, ברצונה נתנה לגויים, ברצונה לקחה, ונתן לנו את זה. למה אנחנו פה? כי הקדוש ברוך הוא נתן לנו את זה. אין סיבה אחרת. כל שאר הסיבות זה סיבות שאפשר להתווכח אליהן, סיבות חולפות, סיבות עוברות, כן כבשנו, כן קנינו בכיבוש, לא קנינו בכיבוש, 1,000 טענות יש על זה. אבל בגלל שאנחנו לא טוענים את הטענה הזאת, זאת הבעיה. לכן באמת הגויים מתקוממים כנגדנו, הם אומרים, למה אתם לא אומרים את האמת? שהקדוש ברוך הוא נתן לכם את הארץ. זה נקרא ליישב את העולם, זה לגלות את הדעת. זה דבר אחד. דבר שני, רבנו אומר, זה העניין של התפילה. העניין של התפילה, שאדם צריך להתפלל עבור העולם. ודיברנו על זה שבוע שעבר, שיש חשיבות מאוד מאוד גדולה. חשיבות שהאדם בתפילה לא יתפלל רק על עצמו. מה שאנחנו צריכים להתפלל על עצמנו, הצריך. אנחנו, ברוך השם, יש לנו חסרונות, וגם צריך להודות לקדוש ברוך הוא, גם צריך לחזור בתשובה, זה התפילה הפרטית של האדם. אבל מאוד מאוד חשוב, הנקודה הזאת, תמיד לזכור, זה להתפלל על כלל עם ישראל. בפרט עכשיו, בתקופה שלנו, שכולם מרגישים, אנחנו לא יודעים מה נעשה, אבל מרגישים שהעולם מתהפך. עכשיו זה כדור הארץ, כך שמעתי בשם המדענים, שפעם אמרו שלוקח לו 24 שעות לעשות סיבוב סביב עצמו. היום זה השתנה. היום אומרים שכל 6 שעות הוא מסתובב, זה הכל הרבה יותר מהר. וזה הולך ונהיה מועץ. עוד מעט אנחנו נרגיש את השינויים, נתחיל לעוף באוויר. עוד מעט, הכדור הארץ מסתובב במהירות. הכל זה הולך במהירות. מה אנחנו יכולים לעשות? כל מה שאנחנו יכולים לעשות בזה, בנקודה הזאת, שרבנו אומר, זה לדעת להתפלל על עם ישראל. כך שמעתי שהרבה צדיקים אומרים שכמעט כל התפילות עכשיו, גם האדם מתפלל לעצמו פעם, ממילא לוקחים את זה על עם ישראל. מאוד צריכים עכשיו את הנקודה הזאת.
אבל רבנו אומר, ועניין התפילה, עד כאן דיברנו. עכשיו רבנו אומר, ועניין התפילה הוא בשתי פנים. היינו, קודם גזר הדין, מתפללים כסדר התפילה. ואין צריך להלביש את התפילה. אבל לאחר גזר הדין, צריך להלביש את התפילה, כדי שלא יבינו המלאכים העומדים לשמאל ולא יקטרגו. כמו שכתוב בספר דניאל, בגזירת עירין פתגמין. היינו לאחר גזר הדין. אזי אז במאמר קדישין שאלתין, והצדיקים שיודעים זאת, מלבישים את תפילתם בסיפורי מעשיות, במאמר, עושים לבוש, עושים לבוש לתפילה. זה מה שרבנו אומר פה, זה קצת צריך להבין, קצת להתבונן בדבר הזה. רבנו אומר שיש הבדל בין תפילה לפני גזר דין ואחרי גזר דין. פה מתעוררת השאלה שרבנו אמר גזר דין, למעשה למה הוא התכוון? על איזה גזר דין רבנו מדבר? פה יש יסוד מאוד גדול בדבר הזה. הגמרא אומרת, רבנו מסכת ראש השנה אומרת את זה בקיצור, שהקדוש ברוך הוא כל הזמן בוחן את העולם. יש בחינה שהקדוש ברוך הוא בוחן את העולם כל הזמן, לא רק בראש השנה. בראש השנה זה משפט כללי, אבל משפט יומי יש כל הזמן, ולא רק משפט יומי, אומרת הגמרא, לרגעים תבחננו. כל רגע ורגע יש בחינה של משפט. זה קצת צריך להבין. מה הכוונה? מי שופט, מי בוחן, איך זה נעשה הדבר הזה? בספר, דרך השם של הרמח"ל, הרמח"ל מעריך בזה, ומסביר את כל היסוד הזה. אומר הרמח"ל, חז"ל אומרים, מלכותא דערא כן מלכותא דרקיע. אומר, מסביר הרמח"ל, שצריך לדעת, למעלה בשמיים יש הרבה מאוד בתי דין. בכללות זה נקרא 24 בתי דין. אבל באמת יש הרבה מאוד בתי דין, והבתי דין עובדים, כמו שפה בארץ, צריך לעבוד כל הזמן, גם שם הם עובדים כל הזמן. הם עובדים יותר שעות מפה. המשכורת שם יותר טובה, אז הם לא מתבטלים. שם עובדים הרבה בשמיים. ושם הוא מסביר את כל סדר המשפט למעלה. אומר, הוא מסביר שם הרמח"ל, לכל נושא ונושא יש בית דין מיוחד משלו. אם זה נושא של מידות מסוימות, אז יש בית דין שדן במידות מסוימות. יש בית דין שדן איך אדם מתנהג בתאוות. יש במעשים, וכן הלאה. על כל נושא ונושא יש בית דין מיוחד משלו. ובכל בית דין יש דיינים, כפשוטו, דיינים שיושבים, זה צדיקים שנפטרו מן העולם, יושבים ודנים את העולם. יש מלאכים שממליצים, ויש ממליצים טוב, ויש מלאכים שמקטרגים. יש בריאה מיוחדת שהקדוש ברוך הוא ברא אותה בשביל לקטרג אלינו. הוא בסך הכל עושה את העבודה שלו. הוא נברא לשם כך, הוא חייב לעשות את זה. על זה לא ישחיתו אותו לעתיד לבוא, כי פה עד רבה, ראו לתת לו שכר. הוא עושה מסירות נפש, גם הוא עושה את העבודה במסירות נפש. אנחנו שואלים את השאלה, אז למה ישחיתו אותו לעתיד לבוא? אם זה בסך הכל השליחות שלו, למה ישחיתו אותו? יש אומרים שהוא עושה את זה יותר מדי טוב, את העבודה שלו. הוא יותר מדי מוסר את הנפש בשביל בהתחלה לפתות אותנו, ואיך שהוא מפתה אותנו מיד הוא עולה ומקטרג. אז יש גבול, לא ציוו עליו לפתות אותו עד כדי כך מה שהוא עושה עכשיו בדור הזה. יש שאומרים שעל כך ישחטו אותו. אבל באמת, זה תשובה חיצונית, זה לא תשובה אמיתית, הדבר הזה. כי מה שהוא עושה, הוא עושה בשליחות. כל הכוח של הפיתויים, של הכתרוג, ושאחר כך גם של האנישה, כמו שחזל אומרים, הכל זה באמת, הוא עושה את זה בשליחות השם. אז אם כך, למה ישחטו אותו? כל השחיטה באמת של לעתיד לבוא זה להעלות אותו למדרגה יותר גבוהה. שחיטה זה רק להעלות את החלק הקדוש שיש בתוכו למקום יותר גבוה. זה השחיטה שלו. זה לא, זה, הוא באמת לא צריך להניש אותו על העבודה שלו. על כל פנים יש כתרוג. יש כתרוג ודנים אותנו. ודנים אותנו. ובאמת אנחנו צריכים לדעת שכל הזמן דנים אותנו בשמיים. ומסתכלים עלינו. מכיוון שאנחנו לא יודעים את זה, לכן אנחנו גם לא מבינים הרבה פעמים למה קוראים לנו כל מיני דברים. פתאום קוראים כל מיני דברים שאדם לא מבין מה רוצים ממנו. אז אני לא יודע את זה, מכיוון שבשמיים מסתכלים עלינו. ויש שם סנגורים שבאים וטוענים את הטענות. ויש את הקטגורים שבאים וטוענים את הטענות. ויש את השופטים שיושבים ודנים בזה. שואל הרמח"ל, אומר הרמח"ל, הוא שואל שם קושייה גדולה. בשביל מה, הקדוש ברוך הוא צריך את כל זה? הקדוש ברוך הוא לא יודע בדיוק את כל האמת לאמיתה, הקדוש ברוך הוא לא יודע את זה. אומר הרמח"ל יסוד מאוד גדול בדבר הזה. הרמח"ל אומר, מסביר, הקדוש ברוך הוא קבע, הוא ברא בריאה וקבע סדרים בבריאה.
והוא לא מנהיג את הבריאה לפי ידיעתו, אלא הוא מנהיג את הידיעה, את הבריאה לפי הסדרים שהוא קבע. והוא קבע שיהיו בתי דין, והוא קבע שיהיו סנגורים, והוא קבע שיהיו קטגורים, ולכן ההנהגה, אף על פי שוודאי שהוא יודע את הכל, עם כל זה, הוא לא דן את העולם, ולא מנהיג את העולם לפי ידיעתו, אלא לפי הסדרים שהעולם מונהג בהם. אנחנו יכולים לעזור למעלה, בבית דין למעלה אנחנו יכולים לעזור. באיזה אופן? באיזה אופן אנחנו יכולים לעזור בבית דין של מעלה? אז צריך לדעת שעבודה של קטגורים, ברוך השם, יש מספיק. יש את הסמך מהם, יש לו שליחים שמסיירים בעולם ובודקים אותנו כל רגע ורגע, איך אנחנו מתנהגים. על כל דבר שאנחנו לא בסדר, הם מיד הולכים ומדווחים את זה. לכן, יהודי לא צריך להתנדב לעזור לסמך מהם בלקט רגע. זה, אם אתה רואה, הרבה פעמים שמעתי שאומרים, אבל בכל אופן הוא לא מתנהג בסדר, אז אני חייב לדבר על זה. לא, מי אמר שאתה חייב לדבר על זה שהוא לא מתנהג בסדר? אומר, אבל תראה, אבל זה באמת, לפי האמת, הוא מתנהג לא בסדר. אז תמיד אני אומר, אל תדאג, מי שמקטרג עליו, הוא עובד טוב, הוא יודע את זה, והוא הולך ומודיע את זה. מה כן הקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו? מה הוא רוצה מאיתנו? הקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו שאנחנו נעזור לסנגורים. נצטרף לסנגוריה, לא לתביעה הכללית. ברגע שאנחנו מלמדים זכות פה בעולם הזה, משתמשים בלימוד הזכות שמה למעלה. וגם הפוך. אם אדם טוען טענות כנגד מישהו, צריך לדעת, שומעים את הטענות האלה. לכן אנחנו צריכים מאוד מאוד להשתדל להיות לצד הלימוד זכות. שזה עין טובה. זה מתחיל בעצם, מאיפה זה מתחיל? זה הכל מתחיל מהמחשבה, ההתבוננות שלנו בזולת. והדבר הזה. וצריך לדעת, רבי צדוק הכהן כותב את זה בספר צדקת הצדיק, עיקר הגאולה תלויה בדבר הזה כמה שנלמד זכות אחד על השני. אומר משיח יביא את הגאולה בדרך הזאת, כך אומר רבי צדוק, יש לו עין טובה על כל יהודי שבעולם. על כל יהודי יש לו נקודת זכות, איך ללמד זכות, ובזה הוא יביא את הגאולה, משיח צדקנו. מבחינה הזאת. אז אנחנו עדיין לא יכולים לראות על כל יהודי נקודה טובה, אבל על כל פנים להשתדל, מה שאנחנו יכולים, להשתדל לחפש נקודות טובות בכל, במה שאנחנו, לעשות עבודה, ללמד זכות על כל אחד ואחד. זה נקודה אחת, מה שאנחנו יכולים לעזור בבית דין של מעלה. מה הכוונה? מה הכוונה ללמד זכות ולראות נקודה טובה? מה שבן אדם מתנהג לו בסדר, אנחנו לא יכולים להפוך את זה שזה יהיה כן בסדר. אם אדם, נניח, גונב, אנחנו לא יכולים להגיד שלגנוב זה לא כל כך נורא. לא, לגנוב זה אסור, זה כתוב עשרת הדיברות, לא תגנוב. אנחנו לא יכולים להפוך דבר שלילי לדבר חיובי. אבל הלימוד זכות הוא בשתי אופנים. דבר אחד, נקודה אחת בלימוד זכות זה, אף על פי שאתה רואה בן אדם שמתנהג בהרבה הרבה דברים לא בסדר, אבל תראה שיש בו גם דברים טובים. יש בו גם נקודות טובות בבן אדם הזה. זה דבר אחד, זה לימוד זכות אחד. דבר שני זה, מה שחזל אומרים, הווה דן כל אדם לקו זכות. מה הכוונה? אף על פי שאתה רואה שהוא מתנהג לא בסדר, אנחנו לא הופכים את הלא בסדר לבסדר. הלא בסדר נשאר לא בסדר. מה שמתנהגים לא בסדר זה נשאר במקומו. אבל אפשר לדון את האדם עצמו לקו זכות, שהוא לא כל כך אשם בזה שהוא הגיע למצב הזה. מי יודע מה עבר עליו? מי יודע איפה הוא גדל? באיזה בית הוא גדל? איזה חינוך הוא קיבל? וכן הלאה. ואז אנחנו מסתכלים יותר בעומק הדבר שהאדם לא כל כך אשם בזה שהוא הגיע למקום שבו הוא הגיע. והיום יש הרבה ראיה, יש הרבה חיזוק וראיה לדבר הזה, שאנחנו רואים יהודים שנמצאים במקום מאוד מאוד קשה, מכל מיני בחינות, וברוך השם מקבלים את הניצוץ, שניצוץ האלוקי, ניצוץ של השם, מקבלים אירוע תשובה, אתה רואה בזמן קצר בן אדם אחר לגמרי. מכאן אנחנו רואים שעד שהוא לא קיבל את זה, לא היה לו את הסייעתא דשמיא. לכן, ברגע שאנחנו מבינים ומתבוננים בנקודה, שאדם לא כל כך אשם בזה שהוא הגיע למצב שבו הוא הגיע, זה הבחינה השנייה של עין טובה ולימוד זכות. אז השתי בחינות זה, אחד, זה לראות שעדיין יש בו טוב. הבן אדם מתנהג בהרבה דברים לא בסדר, אבל יש בו דברים שהוא כן מתנהג בסדר. והדבר השני, שהוא לא כל כך אשם גם בזה שהוא לא מתנהג, שלא מתנהג בסדר. כתוב בספרים הקדושים דבר עמוק מאוד בעניין הזה. מה שאדם מתנהג בסדר, באותם נקודות שהוא מתנהג בסדר, מאיפה זה נובע? מדוע הוא מתנהג בסדר? באותם דברים שהוא מתנהג בסדר, למה, מאיפה זה נובע הדבר הזה?
כתוב בספרים הקדושים, זה הנשמה האלוקית שלו, הנשמה האלוקית שלו, החלק אלוק הממל שלו, מניע אותו וגורם לו להתנהג בדברים האלה בסדר. אומר, כתוב בספרים, שברגע שאנחנו רואים את הנקודות הטובות באדם, מה אנחנו פועלים בזה? לעין ולמחשבה יש כוח גדול מאוד. מה אנחנו פועלים בזה? אנחנו מעוררים את הנשמה האלוקית שתתחיל להעיר בתוכו יותר ויותר. היא תתעצם הנשמה האלוקית. העין טובה למעשה מאירה את הנשמה האלוקית שבאדם. לכן רבנו אומר שאנחנו צריכים לדעת, זו אחריות מאוד גדולה. זה אמת לאמיתה. זה נכון, זה באלמא דאיתקסיא, זאת אומרת, זה נסתר מעינינו, אבל הקדוש ברוך הוא דן את העולם. 24 שעות ביממה, יש בתי דין, יושבים ודנים את העולם. איך שאנחנו מסתכלים על העולם, המחשבה שלנו, וכל שכן, אם אנחנו מוצאים את זה בדיבור, הקדוש ברוך הוא לוקח את הדיבורים האלה ומשתמש בדיבורים האלה. אם אנחנו מלמדים זכות, אז הקדוש ברוך הוא לוקח את זה ללימוד זכות. ובאמת, אם אדם בעולם הזה מלמד זכות, יש איזה כוח, לפעמים, יותר אפילו ממלאכים, מלמדים זכות. מדוע? כי אם אנחנו בתוך ההסתרה שאנחנו נמצאים, בתוך כל הבלבול הדעת שבה אנחנו נמצאים, עדיין יכולים להסתכל בעין טובה על הזולת, יש בזה מעלה מאוד מאוד גדולה בדבר הזה. אז זה עניין הבתי דין, שנדע, שדנים אותנו, וכתוב, האלוהים ניצב בעדת אל, אומר הרמח"ל שם בדרך השם, אומר הקדוש ברוך הוא נמצא בכל משפט ומשפט ומתבונן בכל דין ודין ומתבונן בדבר הזה, ואנחנו יכולים לעזור זה במה שדיברנו. אז אומר רבנו, אז היסוד הראשון תדע שיש גזר דין. אחר כך, לאחר מכן, שאומר רבנו, יש מצב, אנחנו מתפללים על עניין מסוים, אנחנו רוצים להתפלל על דבר מסוים, יש לנו חסרונות מסוימים שאנחנו רוצים להתפלל, או שאנחנו רוצים לעשות תשובה על דברים מסוימים, אבל אני אומר, תדע לך שיש הבדל בין מצב שלפני גזר דין, ויש מבחינה של אחר גזר דין, וזה לא אותו סדר של תפילה. התפילה שלפני גזר דין, זה, הרבן אומר, הוא קורא לזה כסדר התפילה. פירוש הדבר, התפילה הרגילה, מה שאנחנו מתפללים, אז אנחנו מתפללים, כל זה מתי אפשר להתפלל, זה לפני גזר דין. אבל מה נעשה שהיום, הרבה מאוד פעמים, באמת אנחנו כבר נמצאים אחרי גזר דין. מה הכוונה אחרי גזר דין? דנו בעניין, אדם יש לו חסרון מסוים. דנו בעניין הזה, ומה שהאדם סובל מהחסרון, זה נקרא מצב של אחרי גזר דין. זה כבר אחרי, גזרו עליו את המציאות הזאת של החסרון. לכן האדם נמצא שם. מה אנחנו עושים במצב כזה? אז רבנו אומר שצריך להלביש את התפילה בסיפורים, בסיפורי מעשיות. רבנו מסביר פה, כשרבנו כותב את התורה הזאת, בפשטות רבנו מדבר על צדיקים מאוד גדולים שיודעים לזהות אם מה שמתפללים זה לפני גזר דין או אחר גזר דין. אבל הרי אנחנו לא צדיקים גדולים, ואנחנו לא יודעים אם התפילה היא לפני גזר דין או אחרי גזר דין. האם כל הדיבור, כל מה שרבנו אומר פה, האם זה, יש לזה איזושהי משמעות, איזושהי השלכה אלינו, למצב שלנו? כי אנחנו לא יודעים את כל הדברים האלה. אנחנו לא יודעים איך להלביש את התפילה שלנו בסיפורי מעשיות. אז מה זה אומר הלכה למעשה לגבינו? מסביר רבי נתן בליקוטי הלכות, קודם כל הדבר הזה כן שייך לנו. גם שייך לנו הדבר הזה. אומר רבי נתן, מכיוון שאנחנו לא יודעים אם אנחנו נמצאים לפני גזר דין או לפני, אחרי גזר דין, אבל צריך לדעת, סימנים יש לדבר. יש סימנים איפה אנחנו נמצאים. בדרך כלל, יש מצב שאדם רוצה להתפלל על עניינים מסוימים. יש לו, הרבה פעמים מספרים, גם אני מרגיש את זה בעצמי, באים לתפילה, באים להתבודדות, יש לנו רשימה של דברים. רוצים להודות, רוצים לעשות תשובה, רוצים לבקש דברים. הרבה פעמים אנחנו רואים שיש מצב שאנחנו באים להתפלל ולא מצליחים להתפלל. משהו סגור, סתם את התפילה שלנו, כי יכול להיות פתאום האדם מרגיש איזה סוג של כבדות, איזה סוג של חולשה, והוא לא יכול להתפלל על הדברים האלה. באמת, אנחנו לא מבינים, הרי אנחנו רוצים להתפלל, אנחנו יודעים שאנחנו רוצים להתפלל על זה. אדרבה, הכנו את עצמנו לקראת זה, ערכנו את הדברים, חשבנו עליהם, כל כולנו באים עכשיו כדי להתפלל על הדבר הזה, והרבה פעמים אדם גומר תפילה, או גומר התבודדות, והוא אומר, בעצם כמעט לא ביקשתי, בגלל לא הצלחתי לבקש על מה שאני רוצה. אז אני יודעת שזה אחד הסימנים, שאנחנו כבר נמצאים אחרי גזר דין. הקושי שלנו להתפלל על הדברים, זה בגלל שאנחנו כבר נמצאים אחרי הגזר דין, אז באמת משמיים לא נותנים לנו להתפלל.
אומר לבנו, אבל זה לטובה. זה לטובה, מדוע? מכיוון שאם אנחנו כבר אחרי גזר דין, יש כתרוג מאוד גדול על התפילה שלנו. לכן מונעים מאיתנו מלהתפלל, כי באמת לא, זה לא יועיל, זה יכול אפילו להפוך, יכול אפילו לעשות נזק הדבר הזה. אז מה צריך לעשות? אז אומר רבנו, צריך להלביש את זה בסיפורי מעשיות. אבל איך, מה אנחנו יודעים איך לעשות את זה? איזה סיפורי מעשיות? איך אנחנו יכולים לפעול את הפעולה הזאת? כתב, נדמה לי שאם אני לא יודע את זה רבי אברהם, רבי נחמן כותב את הנקודה הזאת, אומר יסוד נקודה נפלאה מאוד בדבר הזה. עצם העובדה שהרבה פעמים שיש לנו חסרונות, או שאנחנו רוצים לעשות תשובה על משהו, ואנחנו לא מצליחים להתפלל לזה, רואים שהרבה פעמים בתפילה קשה לנו להוציא את זה, אבל איפה אנחנו כן מצליחים לדבר על הדבר הזה? בשיחות חברים. הרבה פעמים בשיחות חברים, אדם יכול לספר את החסרונות שלו לחבר שלו, הרבה פעמים קורה מצב שהוא יכול לספר מה שעובר עליו, או את החסרונות שלו, או שהוא קרא לו דברים שהוא רוצה, היה רוצה להתוודות, או היה רוצה לעשות תשובה על הדבר, והוא לא מצליח, אבל עם החבר הוא כן מצליח לדבר. אומר רבי אברהם נחמן, דבר נפלא מאוד, תדע לך שכל השיחות האלה זה מבחינת הלבשת התפילה בסיפורי מעשיות, בהלבשות. וברגע שאנחנו עושים את השיחה הזאת מתוך התקשרות עם הצדיק ומתוך רצון, ואנחנו עושים שיחות חברים, זה לא ככה שמענו אותנו פוליטיקה או מי ניצח בכדורגל, אלא אנחנו רוצים להתקרב לקדוש ברוך הוא. השיחות חברים זה להתחזק, לחזק את השני ולהתחזק. ברגע שאנחנו עושים את זה בהתקשרות עם הצדיק, עם כוונה טובה ונכונה, כל השיחות חברים זה הכל הבחינה של תפילות. רק זה תפילות שבאות מלובשות בסיפורי מעשיות. שאנחנו מלבישים את זה בשיחת חברים, וכל זה יש לזה. יש לזה דין ותיקון של תפילה. זה הבחינה שאנחנו יכולים, זה מה שאנחנו יכולים. זה דבר אחד, נקודה אחת. דבר נוסף, ברגע שאדם הוא רואה נקודת זכות ללמד, על מה שדיברנו קודם, אבל ללמד על עם ישראל, או ללמד על מישהו באופן פרטי, והוא מספר את הלימוד זכות, צריך לדעת, גם הסיפור הזה, זה עולה כתפילה שמלובשת בסיפורי מעשיות. והבן אומר פה יסוד מאוד גדול, אילו היית מדבר ישירות עם הקדוש ברוך הוא, הבן אומר, אילו היית מדבר ישירות עם הקדוש ברוך הוא, היה כזה כתרוג על התפילה, לא, התפילה הזאת לא הייתה יכולה לעלות, לא הייתה יכולה להתקבל. ברגע שזה בא מלובש בתוך סיפור, שעכשיו לא התקבלתי לדבר עם הקדוש ברוך הוא, התקבלתי לדבר עם החבר שלי, אני מספר לחבר שלי מה שעובר עליי, אני מספר לחבר שלי, זה נקודת זכות. אומר רבי אבא בר נחמן, זה מכיוון ש... באמת, הרי אנחנו רוצים להעלות את כל הדברים האלה לקדוש ברוך הוא. רק אנחנו לא יכולים, בגלל שיש לנו רצון פנימי להעלות את זה לקדוש ברוך הוא, כל זה עולה כתפילה לפני הקדוש ברוך הוא. ולא רק זה, אומר פלא גדול, למעשה רבנו אומר את זה, רק רבי אברהם מרחיב בנקודה הזאת, אומר פה פלא גדול מאוד, מכיוון שבמחשבה, בכוונה הפנימית שלנו, התכוונו להעלות את זה לקדוש ברוך הוא. רק דיברנו עם החבר, באופן מעשי. המלאכים... המקטרגים לא יודעים את הכוונה הפנימית שלנו, ולכן הם לא מקטרגים על, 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 על השיחה הזאת, והיא יכולה לעלות ישירות אל הקדוש ברוך הוא. פירוש הדבר שיש כזה דבר, שאדם מתכוון להעלות את הדבר לקדוש ברוך הוא, הכוונה הפנימית שלו זה להעלות את זה לקדוש ברוך הוא, והוא עושה את זה באופן אחר. הוא עושה את זה באופן של שיחת חברים, מכיוון שהכוונה הפנימית שלו זה להעלות לקדוש ברוך הוא, המלאכים לא יודעים לקטרג הזה וזה עולה ישירות. צדיקים יותר גדולים, אומר המאור בשמש, כתוב המאור בשמש, צדיקים יותר גדולים יודעים להלביש את זה ממש בסיפור, מדברים, לפעמים אנחנו לא מבינים בכלל מה הם מדברים, צדיקים גדולים. הם מדברים, נראה לנו דברים לפעמים הזויים או מוזרים ולא מובנים לנו, והם הלבישו את התפילה שלהם בסיפורי מעשיות כדי לפעול את הפעולה שלהם. ולפני כמה זמן, מישהו סיפר לי, הוא היה אצל הרב, אז הוא שאל אותו איזו שאלה, והרב אמר לו שילך, יבנה חללית, והרב והוא יטוסו לחלל עם החללית הזאת. הוא אמר לי, מה זה השיגולות האלה? הוא יצא, הוא לא הביא, התבלבל לגמרי. אז אמרתי לו, תראה, להסביר לך, אני לא יודע מה להסביר לך. תתפלל על זה, ותלך אחר כך לשאול את הרב, אם יהיה לך זוד קדושה, תשאל אותו מה הוא התכוון. לי היה איזה כיוון של מחשבה, אבל השארות גם יכולות להיות מוטעות. אז אחרי באמת הוא התפלל לזה והלך לשאול את הרב,
מה הרב התכוון שנטוס לחלל? הוא אמר, תראה, אתה נמצא בחלל פנוי, מרוב הבלבולים שעוברים עליך. אני התכוונתי שאתה תבנה חללית, תלך, תעשה תשובה, תתפלל על זה הרבה, ואז אני ואתה נוכל להיכנס לתוך החלל הפנוי שלך, לעשות בירורים שם. אז זה נקרא להלביש את התפילה בסיפורי מעשיות. כי ברגע שהרב אמר לו את זה, הוא כבר פעל בשבילו פעולה. כבר פעל בשבילו פעולה. וראינו זה הרבה פעמים. זה, כמו שסיפרנו, זה דבר ששמעתי מהרב עצמו, את הדבר הזה. יהודי פעם ניגש, בעל קונדוטוריה. יהודי קרוב לגיל 50, 30 שנה יש לו קונדוטוריה. עכשיו הוא היה קצת בבעיות, אז הוא בא וסיפר לרב שיש לו בעיות. אז הרב אמר לו, אתה צריך ללכת להיות סבאי. אז שמעתי את הסיפור הזה מהרב עצמו, הוא סיפר את זה. היהודי הלך הביתה, יהודי קרוב לגיל 50, לא יודע לסייד איזה, הוא לא יודע כלום. עכשיו יש לו קונדוטוריה, יש לו בעיות שם. אבל איך הוא אמר, אם קורא את הקונדוטוריה, הולך להיות סבאי? הוא אומר, אני שבועיים, אני מסתובב, מה אני צריך לעשות? הוא לא מצא ידיים ורגליים. אחרי שבועיים, הוא חזר לרב, ולא נתנו לו להיכנס, אז הרבנית אמרה, ישאל אותו, מה אתה רוצה? הוא אמר, תראי, הרבנית, אני לא רוצה להיכנס לרב, אני רק רוצה להבין מה הרב רצה, מה הוא אמר לי. אז אמר לו, אז הוא סיפר לה, הייתי לפני שבועיים אצל הרב, יש לי קונדוטוריה 30 שנה, אני לא יודע לצבוע כלום, באתי לרב, אמרתי לו שיש לי בעיות, והרב אמר לי, לך תהיה סבאי. אז הרבנית אמרה לו, גם אני לא מבין מה הוא רצה ממך, אני אלך לשאול אותו, אני אגיד לך תשובה. אז היא נכנסה לרב, שאלה אותו, מה רצית מהיהודי הזה? אז הרב אמר לה, אני לא מבין מה לא מובן פה. זה פשוט מה שרציתי ממנו, מה לא מובן פה? אז הרבנית חכמה, אמרה לו, הרב, מה שפשוט לך לא פשוט לנו. אנחנו לא מבינים מה רצית ממנו. אז הוא אמר לה, בדיוק כשהיהודי הזה נכנס אליי, בדיוק למדתי תורה בלקוטי מוהר"ן, שאדם יש לו דינים, צריך לצבוע את התפילה שלו בגוונים נילאים, זה על ידי ניגונים, להגיד ניגונים בתפילה. הוא בא ואמר לי שיש לו דינים, אז אני אמרתי לו, שיהיה צבאי, התכוונתי, שיצבע את התפילה בגוונים נילאים, שיגיד את התפילה בניגונים, ואז ימתקו הדינים. אז הרב אמר לה, מה זה לא פשוט הדבר הזה? אז הרב אמר, כן, כן, זה מאוד, מאוד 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 פשוט הדבר הזה. עכשיו, אני שמעתי את הרב מספר את הסיפור הזה. אבל אחורה פה מתעוררת קושייה. מה באמת הרב ציפה? שהוא יבין מה שהוא רוצה ממנו? הוא באמת ציפה שהוא יבין ממנו? ברור שלא. ברור שהוא ידע שהוא לא מבין. אז למה הוא לא אמר לו בצורה פשוטה? למה הוא לא אמר לו בצורה פשוטה? תראה, יש עליך דינים, רבנו אומר, שיש דינים, צריך להגיד את התפילה בניגונים. באמת, זה עומק החוכמה של הצדיק. הרב ידע שאם הוא יגיד לו את זה כך, כמה זמן זה יחזיק מעמד? אם יגיד לו בן אדם, אדם בא שבור ועובר עליו מה שעובר עליו, יגיד לו, מעכשיו תתפלל בניגונים. כמה זמן הוא יזכור את התשובה הזאת? אולי 3 דקות. מי שיש לו זיכרון טוב, אולי 5 דקות. אבל אף אחד לא רק שלא יעשה את הדבר, גם לא יזכור את התשובה הזאת, כי הוא יגיד, מה הקשר שלי? אבל עצם ההלבשה, מלבד מה שזה פעל ברוחניות, זה גם מעורר את האדם, מעורר את האדם לחקור ולבדוק את פנימיות ואת עומק הדבר. ואת כל זה מובא בגמרא, כל המעשה הזה, שזה המהלך של הצדיקים. לכן, כשיש גזר דין, יש חסימות. כדי להתגבר על החסימות, צריך לדעת, הרבה פעמים צריך להלביש את הדברים בסיפורי מעשיות. הלכה למעשה לגבינו הלכה למעשה, כמעט עיקר העבודה שלנו בדבר הזה זה על ידי השיחות חברים. בזה אנחנו יכולים לפעול את הפעולה. הבן אומר, אבל איך צדיקים גדולים יודעים אם זה קודם גזר דין או אחר גזר דין? מה הסימן של צדיקים גדולים? אז הבן אומר שעל ידי השמחה שיש במצוות, הצדיק יודע אם זה קודם גזר דין או אחר גזר דין. פירוש הדבר, אומר רבנו פה נקודה מאוד עמוקה, ובוודאי זה מדרגה של צדיקים, כשחסר לצדיקים, הצדיקים שיש להם השגה בדברים האלה, שזה לא הרבה, אבל יש צדיקים שיש להם השגה בזה, כשהם מרגישים איזשהו חסרון בשמחה, ברגע שיש להם איזשהו חסרון בשמחה של איזה מצווה, לפי החסרון ולפי המצווה הם יודעים על איזה דבר יש גזר דין ועל איזה דבר אין גזר דין. פירוש הדבר, חסרון השמחה זה בא מחמת גזר דין. כשיש דינים אז זה גורם לנו להיות פחות בשמחה. וכראש אדם יותר זוכה להיות בשמחה, פירוש הדבר שהומתקו הדינים למעלה.
גם רבנו מסביר שזה העבודה של הצדיקים. אומר רבי נתן על הדבר הזה, אנחנו מפה רואים, אבל זה יסוד מאוד, מאוד גדול וידוע. נכון שהקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה ומצוות, והרבה הרבה חוכמה בתורה ללמוד. אבל רבנו אומר, זה לא רבנו, רבנו חיזק את מה שכתוב בתורה. עיקר העבודה שלנו זה לדעת שהיעד שלנו, התכלית שלנו, זה ללמוד תורה ולשמור את המצוות, אבל צריך לדעת באיזה אופן לעשות את זה בשמחה. השמחה למעשה זה יסוד של כל התורה כולה. פעם שאלו שאלה על רבנו, שאלו שאלה, שרבנו אמר מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. אז שאלו שאלה, איפה זה כתוב בתרי"ג מצוות, המצווה של השמחה? זה לכאורה, לכאורה בתרי"ג מצוות לא כתוב מצווה של שמחה. אז איך רבנו אומר, זה מצווה גדולה מאוד להיות בשמחה, שזה לא כתוב בתרי"ג מצוות. אבל באמת השאלה הזאת, השאלה הזאת מובעת בחתם סופר. החתם סופר שואל את השאלה הזאת, באחד הדרשות שלו, הוא שואל את השאלה, איפה כתוב מצווה גדולה להיות בשמחה, או מצוות השמחה, איפה זה כתוב? אומר החתם סופר, יש יסודות כלליים של התורה. מכיוון שכל התרי"ג מצוות עומדים על היסוד הזה, לכן זה יסוד כללי שהוא לא אחד מהתרי"ג מצוות. זה כל התרי"ג מצוות קשורות למצוות השמחה. כי בכל מצווה אתה צריך להיות בשמחה. לכן אין מצווה פרטית להיות בשמחה. אלא כל התרי"ג מצוות הן קשורות למעצם, ליסוד השמחה. לכן רבנו אומר שהצדיקים, הזדקחות הלב, זיכוך הלב זה אחד, שאדם רוצה לדעת עד כמה הוא זוכה לזכך את ליבו, יכול לבדוק בתוכו עד כמה הוא זוכה למידת השמחה. מידת השמחה זה סימן לזיכוך הלב. מה שאנחנו רואים מחוץ לתורה, מחוץ לקדושה, שמחה זה לא שמחה. זה כדור. יש כדור שעכשיו העלה את האדם לאיזה חיוך בעולם היצירה דקליפה. אז שש שעות הוא בשמחה. אבל השמחה הזאת, אחרי זה הוא מתרסק לגמרי, בדיוק לבחינה ההפוכה. שמחה זה עניין אחר לגמרי. העניין של השמחה, השמחה האמיתית זה עניין אחר לגמרי. מה זה האמת של השמחה? מה זה המהות של השמחה? המהות של השמחה זה שהנשמה זוכה להתחבר ולהתקשר עם הקדוש ברוך הוא. ככל שאנחנו זוכים להתחבר ולהתקשר עם הקדוש ברוך הוא, אז נבנה בתוכנו קומת השמחה. זה לא שמחה זמנית על דבר שעכשיו קרה. יש איזה אירוע, אפילו אירוע חיובי. אירוע חיובי שמשמח אותנו. זה נכון שברוך השם שהאירוע החיובי משמח אותנו, אבל זה עדיין לא נקרא בניין לבנות את עניין השמחה, קומת השמחה שבתוכנו. לבנות את קומת השמחה שבתוכנו, זה לבנות את הקשר הנכון שלנו עם הקדוש ברוך הוא. כשנבנה הקשר הנכון שלנו עם הקדוש ברוך הוא, על ידי זה אנחנו בונים בתוכנו את קומת השמחה. ויש לזה 1,000 קומות לדבר הזה. זה לא קומה אחת. זה צריך לבנות, כל פעם אנחנו בונים עוד קומה בשמחה, פירוש הדבר מתרברים ומתקשרים עם הקדוש ברוך הוא. למעשה, כשאנחנו נשאל, מה זה נקרא להתקשר עם הקדוש ברוך הוא? באיזה אופן אנחנו מתקשרים עם הקדוש ברוך הוא? ההתקשרות עם הקדוש ברוך הוא זה על ידי, כמו שכתוב, ואדם ידע את חווה. מה זה ואדם ידע את חווה? המובן, הפירוש של הפסוק הוא שאדם יתחבר עם חווה. ההתחברות, ששני דברים מתחברים, זה על ידי הדעת. כשאנחנו יודעים את הקדוש ברוך הוא, ככל שאנחנו יודעים, מכירים את הקדוש ברוך הוא, על ידי התורה והצדיקים, ככל שיש לנו יותר דעת, על ידי זה אנחנו נקראים יותר שאנחנו מתחברים עם הקדוש ברוך הוא. כי הדעת זה הדבר המחבר. כשאדם יודע את זולתו, מבין אותו, מכיר אותו, על ידי זה יש חיבור בין הנשמות. לכן החיבור זה על ידי הדעת. ומה הקושי הגדול פה? הקושי הגדול שיש מי שכל הזמן רוצה לבלבל אותנו. לבלבל את הדעת שלנו. השורש של בלבול הדעת, מי זה השורש של בלבול הדעת? מי המבלבל הכי גדול? יש קליפה, זה כוחות תומה. יש קליפה שנקראת קליפת בלעם. מה קליפת בלעם רוצה לפעול בתוכנו? לבלבל את הדעת שלנו. אבל הנקודה שבלעם הוא כל כך גבוה, הוא יודע לבלבל את הדעת שלנו במקום כל כך גבוה, כי מה התורה מעידה עליו? מה שקראנו בפרשת השבוע. יודע דעת עליון. התורה מעידה על בלעם, יודע דעת עליון. כל הדעת העליון שבלעם יודע, בשביל מה הוא יודע את כל זה? שדבר אחד, לבלבל אותנו.
הוא יודע כל כך הרבה כדי לבלבל, הוא מבלבל אותנו. לכן מה אנחנו יכולים לעשות כנגד זה? מה אפשר לעשות כנגד בלעם שיש לו דעת עליון וזה כוח תאומה שמבלבל אותנו את דעתנו? נתבונה קצת בנקודה הזאת, נרחיב קצת את הנקודה הזאת. לפני כמה ימים מישהו שאל אותי שאלה מאוד יפה, אמר לי, כתוב בפרקי אבות שפי האתון, האתון שהוכיחה את בלעם, זה כתוב בפרקי אבות שזה נברא בבין השמשות, בין השמשות של פרשת בראשית, סוף ששת ימי בראשית, בין השמשות של שבת בראשית, נברא פי האתון. שאל אותי שאלה, אומר, הקדוש ברוך הוא החליט שבלעם ראוי שיקבל ביזיון, שהאתון שלו תוכיח אותו. אין בעיה, זה עניינו של הקדוש ברוך הוא. בשביל מה צריך לברוא את כל העניין של הביזיון הזה של בלעם, בשביל צריך לברוא אותו בבין השמשות של ששת ימי בראשית? מה, היווצר מהשם דבר? הגיע הזמן שבלעם צריך לקבל את הביזיון, שהקדוש ברוך הוא ייתן כוח לאתון לדבר, הקדוש ברוך הוא יכול לתת לו מיד, באותו רגע לתת לאתון את הכוח לדבר, והאתון תוכיח את בלעם. שמה צריך לברוא את הכוח של האתון, לברוא את הכוח הזה שהאתון ידבר עם בלעם בששת ימי בראשית? זה קושיה גדולה מאוד. ובאמת, כשנתבונן בפרקי האבות, באותו משנה שכתוב שם את זה, נראה שיש כמה וכמה דברים שנבראו בששת ימי בראשית. שלושה מתוך העשרה דברים שמנויים שמה, כתוב שמה פי הבאר, פי הארץ, פי הבאר ופי האתון. שלוש פיות נבראו בבין השמשות של ששת ימי בראשית. מדוע היו צריכים שלושת הדברים האלה שיהיה להם בריאה בזמן הזה? המובא בספרים הקדושים יסוד מאוד גדול. הרבה מפרשים על פרקי אבות מביאים את היסוד הזה. כל דבר שנברא בבין השמשות של ששת ימי בראשית, זה לא כוח מקומי שצריך לפעול את הפעולה שלו בזמן שזה קרה, אלא זה כוח שבעצם פועל בבריאה מתחילת הבריאה ועד סופה. זה התגלה, הכוח הזה שנקרא פי האתון התגלה בזמן של בלעם, פי הארץ התגלה בזמן של קורח, פי הבאר התגלה בזמן של באר מרים, במעשה של באר מרים. אבל כל השלוש בחינות האלה, למעשה זה כוחות שהולכים ופועלים מתחילת הבריאה ועד סופה. עד משיח צדקנו, שלושת הכוחות האלה. והכוחות האלה זה כוחות של בירור, בין טוב לרע, ובשלושה מקרים הם התגלו בהתגליה. אבל כל הבחינות שלהם למעשה כל הזמן קיימות. זה בירורים ועבודות רוחניות שאנחנו צריכים לעשות אותם מבריאת העולם ועד שיבוא משיח צדקנו. מעניין לראות את זה. זה אומר הבני שכר ועוד ספר, הם מביאים את היסוד הזה. השלוש פיות האלה, פי הארץ, פי הבאר ופי האתון, הם מופיעים בתורה בשלוש פרשיות. אם נשים לב, פרשה אחרי פרשה. פי הארץ, פרשת קורח. ותפתח הארץ פיה. פי הבאר, פרשה אחר כך, פרשת חוקת. המעשה שהיה בבאר מרים. ואילו פי האתון, זה בפרשה שאחרי זה, פרשת בלק. מעניין ששלוש הפיות האלה, הם שלוש פרשיות עוקבות בתורה. עוקבות בתורה. עוד דבר, אומר, הבני ישכר, אם נתבונן, בשלוש פרשיות האלה, זה קורח, חוקת, בלק. יש דבר משותף בשלוש פרשיות האלה. מה הדבר המשותף בזה? האות קוף מופיע בשלושתם. בשלושת הפרשיות יש את האות קוף, ולא רק זה, אם נשים לב, שימו לב, בפרשת קורח, שזו הפרשה הראשונה כנגד פי הארץ, הקוף מופיע בתחילת המילה. בפי הבאר, הקוף מופיע באמצע המילה, חוקת. אז האות השנייה. ואילו בפרשת בלק, עברה הקוף לסוף המילה. אומר רב צבי הירש מזידיצ'וב, שקראו לו בדורו שר בית הזוהר, אומר הרב מזידיצ'וב, שלושה קופים האלה הם מרמזים על השלושה פיות האלה, ובירורים עצומים ונוראים נעשים בבחינה הזאת של הקוף. כל אחת מהאותיות של לשון הקודש זה אותיות קדושות, כל האותיות, אבל ידוע שכל אות ואות מרמזת על איזשהו מהלך ובחינה רוחנית שנעשית בבריאה. האות קוף, רבנו ארי כותב, שהאות קוף היא נרמזת כל אחיזת. היצר הרע זה נרמז באות קוף. לכן הרגל של האות קוף יורדת למטה. מבחינת רגליה יורדות מוות. לכן אחיזת
ועבודת היצר רק כנגדנו היא נרמזת באות קוף, בפרשה של האות קוף. שלושת הפרשיות האלה מספרות למעשה על שלוש בעיות שהיה לעם ישראל. הקוף הראשונה, הקוף הראשונה שזה קורח, זה כל עטייה שהצליח הסמך מהם להטות את קורח, ובלבל אותו בבלבולים רוחניים מאוד מאוד גבוהים. הקוף השנייה בפרשת חוקת, זה כל הבלבול שהיה למשה רבנו בעניין של באר מרים. הקוף השלישי של בלק, זה הקוף, זה כנגד פי האתון, זה הבחינה של בלעם, של הבחינה הקשה ביותר, זה נקרא הבירור, והבחינה הקשה ביותר של הבירור, שזה קליפת בלעם. מה הבחינה של הקוף השלישית, שזה בלק, זה שעל זה נאמר רגלי ירדות מוות, שבלק, שבלעם, גם בלק, אבל זה יותר בלעם, הבחינה שלו זה שהוא מבלבל אותנו מבחינת יודע דעת עליון. הוא מבלבל אותנו בדעת שלנו. ומה עם הבלבולים שהוא מבלבל אותנו בדעת? בלעם מבלבל אותנו לא שהוא בא ואומר לנו דברי כפירה. הוא לא פילוסוף שבא לבלבל אותנו דברי כפירה. כי אם מישהו בא לדבר איתנו כפירה, אדם שיש לו קצת יראת שמיים, קצת אמונה, יודע לדחות את זה. לא צריך להיות צדיק גדול. אדם פשוט יודע לדחות את זה. אם מישהו בא ליהודי פשוט, מאמין, קצת לומד תורה, מתפלל שלוש פעמים ביום, יבוא, יגידו לו את הטענה של הנצרות, מי יקשיב לו בכלל? מי יקשיב לאיזה כומר? ומיד זורקים אותו מכל המדרגות. בלעם לא מתעסק בדברים האלה. יודע דעת עליון, הרי ידוע שכתוב עליו, לא קם נביא בישראל כמשה, בישראל לא קם, באומות העולם קם, בלעם. לכן בלעם יש לו שורש ואחיזה במקום מאוד מאוד גבוה. מובא בספרים, הוא מבלבל אותנו בדעת, הבלבול של בחינת בלעם שמבלבל אותנו בדעת, שזה הקוף האחרונה, זה כשהוא מלביש לנו דברי, את השקר בתוך דברי תורה. כשהוא אומר דבר שקר, הוא מוכיח לנו ומביא לנו ראיות שהשקר הזה זה אמת. והראיות שלו זה בתוך הדברי תורה. הוא מוכיח לנו את הדברים האלה. לכן מאוד מאוד קשה לברר את העניין של בלעם. הקושי של לברר את בלעם זה בגלל שהוא מבלבל אותנו מאוד בדעתנו. מבלבל אותנו בבחינה כזאת שאומר על שקר אמת, על אמת, על אמת שקר, על טוב רע ועל רע טוב, וכל זה הוא מביא לנו את זה מתוך נימוקים, מתוך הוכחות מהתורה עצמה. קשה מאוד לברר את זה. רק כתוב בספרים דבר נורא, שרק בחינת משיח צדקנו יכול לברר את הקליפה הזאת של בלעם. וזה הסוד, שיש אומות שאסור לנו להתגרות בהם, כי האחיזה שלהם זה בבלעם, זה נקרא המחשבה, המוכין של הסיטרא אחרא, ואין לנו את הכוח לברר את המקום הזה. מדוע? לא מבחינה שאנחנו כופרים בשם, בגלל שהוא מבלבל אותנו כביכול באמונה בקדוש ברוך הוא. מי מכניע את קליפת בלעם? אומר הזוהר הקדוש, שיש שתי כוחות טומאה עיקריים שבלעם אחוז בהם. אחד זה נקרא קליפת הסוס, ואחד זה נקרא קליפת החמור, או קליפת האתון. אומר הזוהר הקדוש, הזוהר מסביר כך, קליפת הסוס היא יותר גסה, קליפת החמור היא יותר רוחנית, יותר דקה, לכן היא יותר קשה לבירור. כל מה שלכאורה מתעוררת שאלה עצומה, ראיתי, אחד מהראשונים שואל על בלעם שאלה. אומר, כתוב שבלעם בא לאתון שלו. ככה בלשון הזאת, שואל אחד הראשונים, וכי חסר היה לו בית זונות שמה? מה השיגעון הזה לבוא על האתון? איזה תאווה יש בלבוא על האתון? אומר, זה לא בא מצד התאווה, זה בא מצד ההתחברות עם הקליפה שנקראת קליפת האתון. הוא ידע סודות כאלה, שעל ידי זה, שהוא יבוא על האתון שלו, הוא מתחבר עם הקליפה של החמור. שואלים את השאלה, מהי קליפת הסוס? מהי קליפת האתון? מה ההבדל בין שני הדברים? קליפת הסוס זה הקליפה של התאווה הידועה, לכן כתוב זרמת סוסים זרימתם, זה כמובן שזה הכל הולך על העניין של התאווה הידועה. אמנם זה כוח גדול וזה ניסיונות גדולים מאוד, אבל מה הקל, היחסית קל בזה, זה לא קל, אבל מה יותר קל בזה, שזה ידוע, אדם מבין שזה דברים אסורים, במקום שזה אסור, אדם יודע שזה אסור. קליפת החמור היא קליפה יותר רוחנית, היא קליפה שבלעם מתחבר איתה, ומבחינתה הוא נהיה יודע דעת עליון, שמתאים אותנו בתור דברי תורה, בתור דברי מוסר וחוכמה, הוא מבלבל אותנו. ואנחנו, בוודאי שאנחנו כאנשים פשוטים, לא יודעים לברר את הדבר הזה. לכן יש בלבול מאוד גדול בדבר הזה. מי יכול להילחם כנגד זה? צדיקים מאוד מאוד גדולים נלחמים כנגד הקליפה הזאת.
ולכן אנחנו רואים לאורך כל הדורות הצדיקים נלחמו כנגד זה. מי היה הראשון שנלחם, שאנחנו יודעים על כל פנים במפורש שנלחם כנגד הדבר הזה? על כתוב על אברהם אבינו, ויחבוש את חמורו, וישכם בבוקר ויחבוש את חמורו. אומר הזוהר הקדוש, איזה חמור הוא חווה? מה זה משנה לנו זה שהוא חבש את החמור? אלא הכוונה שהוא התגבר כנגד קליפת בילם, כנגד הכוח התרומה הזאת שרצה למנוע ממנו את העניין של העקדה. והחבוש את חמורו זה ההתגברות על הקליפה הזאת, כדי לקיים את מצוות העקדה. לאחר מכן אנחנו רואים את זה, כתוב שיעקב ידע, הבין שהוא צריך לרדת למצרים, כי יוסף מחכה, והוא אמר בואו למצרים. ויעקב הבין את זה, כתוב, אומר הזוהר הקדוש, הזוהר הקדוש, שיעקב פחד מאוד מאוד מלרדת ממצרים, הוא ידע איזה כוחות תאומה נוראים יש במצרים, הוא פחד מהירידה הזאת, מה יהיה לבניי, לצאצאים, מה יהיה במצרים, מה הוא פחד, בעיקר ממה הוא פחד, מקליפת החמור, והקליפה הזאת הוא פחד, לכן, אומר הזוהר הקדוש, מה עשה יוסף, והשלח לו 10 אתונות, למה הוא שלח לו 10 אתונות יוסף? אומר הזוהר הקדוש, יוסף אמר לי יעקב, שלח לי יעקב, אל תפחד מלבוא מצרים, אני הכנתי את כל קליפת החמור שבמצרים. זה לכן 10 אתונות כנגד 10 מדרגות, 10 דרגים דמסעבותה. אבל יוסף אמר לי יעקב, הבינו, אל תדאג, אני הכנתי את הקליפה הזאת, אתה יכול לבוא. לכן הצדיקים כל הזמן היה להם מלחמה עם הנקודה הזאת. אבל עדיין בשלמות, עדיין לא הכניעו את הקליפה הזאת, כי הקדוש ברוך הוא לא רצה שהכניעו, לכן לא הכניעו את זה בשלמות. מי הכניע את זה בשלמות? מי יכול להכניע את זה בשלמות? על מי שכתוב עליו, והוא אני רוכב על חמור. רק משיח צדקנו יוכל להכניע את הקליפה הזאת בשלמות, לכן הוא רוכב על הבחינה של החמור, מבחינה שיכניע לגמרי את הקליפה הזאת. זה מובן משיח צדקנו. אבל רבנו אמר את הלשון הזאת, בני ובן משיח אין חילוק. המאמר רבני, בנושא, בנקודה הזאת, מה רבנו התכוון? מדוע גם היה צריך להיות צדיק ש-200 שנה, לפני 200 שנה, היה צריך להגיד את הדיבור הזה בין משיח אין חילוק. אומר בינת המליקותי הלכות, מכיוון שלפני הגאולה, הניסיון הגדול ביותר יהיה לעשות את הבירור של קליפת האתון. קודם כל מתחילים עם קליפת הסוס, אז כל אחד עובר את השיגונות שלו בדבר הזה, וברוך השם יש הרבה שיגונות בדבר הזה, זה יורד, רואים שזה יורד לעולם, יורד לעולם בצורה כל כך קיצונית, זה יורד לעולם בצורה כל כך קיצונית, שמרוב שזה קיצוני, אנחנו יכולים להגיד יותר להגיד בשלמות הלב, ואין עוד מלבדו. אם אנחנו מתבוננים בנקודה הזאת, שכל הנושא של האינטרנט והאייפון זה בסך הכל עניין של 12, 13 שנה, כל זה במבט היסטורי זה רגע אחד, 12, 13 שנה זה זמן מאוד קצר, כשאנחנו חיים בתוך המהלך הזה אנחנו לא שמים לב, אבל למעשה כל העולם השתנה בקיצוניות של מאות שנים, או אם לא יותר, רק בתקופה הזאת, רק בגלל הדבר הזה. זה משגע את כל העולם. היום השיגעון הכי גדול בעולם זה הדבר הזה. זה העולם התהפך, השתנה לגמרי לגמרי בגלל הדבר הזה. אמרתי, לפני כמה ימים דיברתי עם איזה חסיד מתולדות אהרון. יצא לנו, היה לנו שיחה. אמרתי לו, אתה יודע, אמרתי לו, המצב בחברה החילונית לפני 45-50 שנה, היה יותר בצניעות מהמצב של החברה החרדית היום. וזה לא לשון גוזמה, הדבר הזה. זה פרץ את כל הגבולות, את כל הגבולות, הכל, כל היתרים, הכל, זה פרץ את כל האיסורים, זה בצורה כמעט מטורפת מה שזה קרה. זה כל כך קיצוני, שלפחות דבר אחד קל לנו עם זה. מה הדבר? אין עוד בלבדו. זה רק הקדוש ברוך הוא יכול להוריד במהירות כזה ניסיון לדור. הכל, מכל זה נהפוך, נתחזק מזה שהקדוש ברוך הוא מזרז את הגאולה. נבין שכל המהלכים האלה זה בשביל זירוז הגאולה. את קליפת הסוס שיוריד לעולם, זה ודאי, אנחנו רואים את זה. כל האינטרנט והאייפון זה קליפת הסוס. זה הכל התאווה הידועה בצורה כמעט מטורפת, מה שזה משדר ומתמא את העולם. אבל בד בבד אנחנו צריכים לדעת, אף על פי שזה ניסיון נורא ועצום, יותר מזה הניסיון זה קליפת החמור. מדוע? כשקליפת הסוס מתגברת, גם החמור מתגבר. שאלו,
כתוב שזקני מדיין שאלו את בלעם, למה אתה רוכב על חמור? אין לך סוס. ומה אומר להם? שלחתי את הסוס שלי למראה, אז אני רוכב על החמור. הוא אמר להם, את קליפת הסוס שלחתי אותה להתחזק, להתעצב בעולם. אני מחזק את קליפת החמור, ממילא גם יחזק קליפת הסוס. זה מזין זה את זה. זה מבחינת טרי רעין דלא התפרשין, שתי הקליפות האלה. ככל שנופלים בתאווה הידועה, יותר מתגברים הבלבולים. שיותר מתגברים הבלבולים, יותר מתגברת התאווה הידועה. ובלעם כיוון את כל הכוונות האלה. לכן, מה הוא אמר לבלק לפני שהוא נפרד ממנו? שימו לב, הוא אמר לו, לך ויעצך את אשר יעשה העם הזה לעמך באחרית הימים. הפסוק על מה הוא מדבר, התורה היא אמת. אז אם כתוב שהוא אמר, אני הולך לתת לך עצה באחרית הימים, על איזה תקופה הוא מדבר? קודם כל הוא מדבר עלינו, על התקופה שלנו. שימו לב, בלק ובלק כבר דיברו על התקופה שלנו. אבל חזל אומרים לנו דבר אחר לגמרי. הוא יעץ לו, תפתה אותם בבנות מואב ובנות מדיין. אבל איך זה נרמז בכלל במילים, הוא מדבר איתו על אחרית הימים, איך זה קשור בכלל, שהוא שאל עכשיו את בנות מואב, אמר לו, לך תחתי אותם בבנות מואב ובנות מדיין. איך זה קשור זה לזה? הפשט, יש לזה כמה פירושים לדבר הזה, אבל בפשטות, אמר לו, תדע לך, מעכשיו ועד אחרית הימים, אנחנו, העבודה שלנו זה להגביר בהם את שתי הבחינות האלה. קליפת הסוס וקליפת החמור. קליפת הסוס, כלומר, את התאווה הידועה שצריך להילחם, להתמודד איתה, עם כל הקשיים, אנחנו מבינים את זה. זה קל, יותר קל להבין לאדם. לא קל להתמודד עם זה, אבל קל להבין את זה. הבעיה, איך עושים את הבירור של הבלבולים של קליפת החמור. שקליפת החמור זה יודע דעת עליון. זה יודע לבלבל אותנו במקומות מאוד מאוד גבוהים. הוא בא ואומר לנו, אני שליח של הקדוש ברוך הוא, אני אומר עכשיו את האמת האלוקית. ומה האמת האלוקית? השקרים של בלעם. השקרים של בלעם זה האמת האלוקית. לכן, זה עומק הדבר שרבנו אמר, ביני ובין משיח אין חילוק, שרבנו רמז לנו בזה דבר מאוד עמוק. רבנו אף פעם לא אמר דיבור באלמה. היה לרבנו בכל דבר ודבר כוונות מאוד עמוקות. מה רבנו גילה לנו? לפני הגאולה, יהיה כאלה בלבולים בדעת שרק משיח יכול לברר לנו את זה. ורבנו אמר, תדעו לכם, אני יכול לברר את זה כביני ומשיח אין חילוק. פירוש הדבר שרבנו זה הכוח שעומד כנגד זה, שעומד כנגד כל הבלבולים האלה בדעת, זה רבנו עומד כנגד כל זה. וצריך להבין פה יסוד מאוד גדול. בלעם אוהב את עם ישראל או לא אוהב את עם ישראל? אז אני רוצה להגיד לכם, זה לא תשובה פשוטה. יש יהודים שבלעם אוהב. יש לו אהבה גדולה. יש יהודים שהוא מאוד אוהב אותם. איזה יהודים הוא אוהב? יהודים עצובים. הוא לא אוהב יהודים שמחים. יהודים עצובים, הסמך מהם מאוד מאוד אוהב. למה הוא אוהב? יש לו יניקה. בעצבון תוכלנה. זה עובר בפירוש הדבר, שיש לי יניקה לנחש מהעצבות שיש בתוכנו. לכן, כל העניין של קליפת בלעם, מבחינת יודע דעת עליון, זה לבלבל אותנו בדעתנו, שאנחנו הרבה פעמים לא מבינים מה הוא אומר לנו. כלומר, לא רואים את השקר שבדובה. אבל איך נדע לזהות שזה בא מבלעם? מה הסימן יהיה? בוא תסתכל, שורה, הוא לימד אותך עכשיו תורה. ישב איתך, לימד אותך תורה, והוא מוסר נפש, הולך ממקום למקום, מבית לבית, מאדם לאדם, לומד אותנו תורה. הרבה תורה יש של בלעם, דעת גדולה מאוד. איך נדע אם זה בא מבלעם? תסתכל, שורה תחתונה, לאן הגעת? בתורה הזאת, לאן הגעת? אם אתה קיבלת עכשיו השגות, רוח הקודש, תורות עמוקות מאוד, בסופו של דבר המסקנה הייתה, אחרי כל התורות שקיבלת, שאתה צריך להיות עצוב. תראה איך אתה נראה, תראה את המצב שלך. לפעמים הוא בא ואומר לנו, תגיד את האמת, אני אוהב אותך, אומר, בלעם אומר לנו, תשמע, אני אוהב אותך, אבל את האמת, אתה היית מוכן לגור לקחת שותף לדירה אחד כמוך? הרבה פעמים האדם אומר, אתה באמת, לא הייתי מוכן לגור אחד כמוני. אז מה בלעם בסופו של דבר מביא אותנו? לאיזה נקודה? עצבות. צריך לדעת, ליהודי יש כוח להתגבר על כל כוחות היצר הרע שיש בעולם. על כל המשברים שיש בעולם, על כל הניסיונות שיש בעולם, יש ליהודי כוח להתגבר על הכל. מדוע? בגלל שכל יהודי זה חלק אלוק ממעל. כל הניסיונות, כל המשברים הם בתוך מסגרת העולם. אבל השורש שלנו זה מעבר לזה. זה מלפני ששת ימי בראשית הנשמה היהודית. חלק אלוק ממעל.
מה, באיזה נקודה היצר הרע יכול להחליש אותנו? איפה הוא מחליש אותנו ומנתק אותנו מהכוח שלנו? אומר רבנו, וזה הבירור של בלעם. רבנו אומר לנו, על ידי שהוא מכניס בנו, זה הולך ככה, דכדוך, התמרמרות, עצבות, דיכאון, ייאוש. זה כנגד חמש מדרגות דקליפה. זה נקרא סולם מוצב ארצה וראשו בשאול. זה, מי שזוכה להגיע לייאוש, זכה להגיע לכתר דקליפה. זה, על כל פעמים יכול לסמוך בזה שהוא הגיע למדרגה גבוהה. בצד הזה, אבל הגיע למדרגה גבוהה. צריך לדעת, הוא רוצה, לא אכפת לו שיהיה לנו יראת שמיים, שנלמד כל היום תורה. אין לו בעיה עם זה, זה לא מפריע לו. רק בתנאי אחד, תהיה עצוב. תהיה יהודי עצוב, אני אוהב אותך. הוא אוהב יהודי עצוב. לכן, כל הבלבולים שהוא מבלבל אותנו בדעת, זה, הוא אומר לנו, הוא רוצה להכניס בנו עיצבון. בעיצבון תוכלנה. מה העצב? מה השורש של העצב? יש לו כוונה, יש לו תורות. תדע, יש לו משנה, גמרא, ראשונים, אחרונים, הוא בנוי בסדר. מה השורש שהוא מכניס בנו עיצבון? יהודי עצוב רק מדבר אחד. רק דבר אחד באמת גורם עצבות ליהודי. אתם יודעים מה זה? שום משבר בעולם הזה לא גורם באמת עצבות. זה שורש אחר לגמרי. ברגע שהוא מצליח לשכנע אותנו, שיש פירוט בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. ואם הוא מצליח להוריד לנו תורה מאצילות ומעלה, שעכשיו גם יש פירוט בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, וכבר יש אלף מסכים, ועוד יותר גבוה מזה של הקדוש ברוך הוא נמאס מאיתנו, אם הוא מצליח להוריד אלינו, מה זה גורם? פירוד בינינו לבין הנשמה. רבנו אומר, זה נקרא ריח הלא טוב בנשמות. זה עושה פירוד בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. לכן, הבירור של קליפת בלעם זה, שהקליפה הזאת רוצה להביא אותנו לכבדות הלב, דכדוך, התמרמרות, עצבות, דיכאון, ועכשיו כבר אמרנו שש מדרגות, וייאוש. זה הכתר דקליפה. כל מי שהגיע לייאוש, להגיד לו על כל פנים, הגעת לכתר. הגעת למקום מאוד גבוה. בזה. אז העבודה, הבירור של רבנו זה לברר את הדעת העליון של בלעם, ויש בזה כמה וכמה נקודות מאוד מאוד עמוקות בדבר הזה. קודם כל, אנחנו צריכים לזכור, אדם יהודי, מכל מקום, מכל מצב, בכל מציאות, ואין יוצא מן הכלל בכלל הזה, כי הוא אומר, זה כלל נכון, אבל יש לזה יוצא מן הכלל. בפעם אומר לו, ואתה יוצא מן הכלל בכלל הזה. אז זה כלל שאין יוצא מן הכלל. יהודי מכל מקום יכול מיד לחזור בתשובה ולהתחבר עם הקדוש ברוך הוא. אפילו חס ושלום נפל לאן שנפל, תמיד יכול להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. איך? איך יהודי יכול להתחבר עם הקדוש ברוך הוא? הכי פשוט שבעולם. הדבר הכי הכי פשוט שבעולם. מיד תגיד לקדוש ברוך הוא, אני רוצה להתחבר איתך. ברגע שאדם אומר את זה לקדוש ברוך הוא, מיד הוא כבר התחיל לחבר חוטים. מיד הוא התחיל לפתוח צינורות בינו לבין הקדוש ברוך הוא. ואם עכשיו אדם נפל לאן שנפל, ירד לאן ש... משם, מהמקום הזה, אל תעזוב את הצעקה לקדוש ברוך הוא. שאנחנו יודעים את הכוח, את שני יסודות, א', אין פירוד בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, לעולם, אין פירוד בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. ודבר שני, זה כוח התפילה, כוח הצעקה. צריך לדעת שכוח הדיבור שלנו עם הקדוש ברוך הוא, זה הכוח הגדול ביותר בבריאה. אין כוח יותר גדול מזה. רק למה אנחנו לא רואים טילים מתפוצצים שאנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא? כי זה אלמא דאיתקסיא. כתוב בזוהר, התפילה פועלת בהסתרה, היא פועלת בדרך נסתרת. אבל אם היינו רואים, אם הקדוש ברוך הוא פותח לנו את העיניים, כמו שיהיה לעתיד לבוא, אנחנו נראה איך כל הטילים וכל כדור הארץ, הכל זה רק מונע מכוח התפילות שלנו. רק מה זה באיתקסיה? אנחנו לא רואים את זה. אדם יהודי מתפלל, אז הוא משנה עכשיו את כל המזג אוויר בעולם, הוא משנה. מאיפה יש לנו ראיה לזה? שלמה המלך בנה את בית המקדש הראשון. בזמן ששלמה המלך חנך את בית המקדש הראשון, אומר רבנו אריה הקדוש, הייתה הקדושה, התגלות הקדושה הגבוהה ביותר בבריאה, מבריאת העולם עד שיבוא משיח צדקנו. בזמן שהוא חנך את בית המקדש. זאת אומרת, עד כמה זה היה גבוה? חנוכת בית המקדש הראשון, שבאותה שנה הוא חנך אותו שבעה ימים, וזה התחיל בזין בתשרי. באותו שנה לא צמו ביום הכיפורים. שימו לב, זה מצווה מהתורה. התענית של יום הכיפורים זה מצווה מן התורה. באותה שנה שלמה המלך אמר,
אני לוקח עליי, מבוטל התענית של יום הכיפורים. וכל עם ישראל אכל בי, אכל ושתה ושמח ביום הכיפורים. עד כדי כך היה הקדושה גבוהה. במעמד הגבוה הזה, דבר שלמה המלך, מתפלל לקדוש ברוך הוא, מה הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא? איזה בקשה? תבקש עכשיו, וכל העולמות עכשיו פתוחים. זה נקרא, זה קוראים לזה בלשון המקובלים, המדרגה השישית. המדרגה השביעית זה גאולה. זה אף פעם מעולם לא היה במדרגה השישית, רק בזמן שהוא הקים את בית המקדש הראשון שלמה המלך. זה היה מדרגה אחת פחות מזמן הגאולה. מה הוא מבקש שלמה המלך מהקדוש ברוך הוא? יהי רצון שלא ייכנסו לפניך תפילת עוברי דרכים. אנשים הולכים בדרכים, אל תקבל את התפילה שלהם. סקנים, מה רוצה מהם שלמה המלך? למה שלא תתקבל התפילה שלהם? אומר שלמה המלך, אדם הולך בדרכים, זה לא כמו היום, הולכי דרכים. ירד גשם, אדם הולך בדרך ואין לו מחסה, יורד גשם, מה הוא יבקש? ירצון שיפסיק הגשם. אומר שלמה המלך, ירצון שלא תיכנס לפניך התפילה הזאת. אחרי, למה? לא יהיה גשמים. עם ישראל כל כך מנהיג את העולם ואת הבריאה, שאם יהודי פשוט הולך בדרך עם החמור שלו, יורד גשם, מבקש שלא יהיה גשם, הוא מבטל את זה. כל כך גדול כוח התפילה, ששלמה המלך יודע, אני חייב לפעול בשביל גשמים בעם ישראל. עכשיו יש בית מקדש, הכל פתוח, אז חייבים לפעול את הדבר הזה. אז אנחנו צריכים לדעת את שני היסודות האלה, שהקדוש ברוך הוא מעולם לא נפרד מאיתנו באמת, זה כל הפירוד, הוא לא פירוד אמיתי, הוא הסתרה כדי שאנחנו נתחזק לבקש על ההסתרה הזאת. זה כביכול, הקדוש ברוך הוא לא הלך לשום מקום, פשוט סובב את הפנים, הוא עשה איזה וילון בעובי של מילימטר, כדי שאנחנו נבקש ממנו, תסיר את הוילון. לכן יש את ההסתרה. כשאנחנו יודעים את זה, ואנחנו מאמינים ומתחזקים בנקודה של כוח התפילה, מה זה הדיבור שלנו עם הקדוש ברוך הוא, ככל שזה יותר, יותר מאיר בתוכנו, ואנחנו צריכים יותר להשיב את זה אל הלב, אנחנו צריכים לדעת, בזה אנחנו מבררים את כל הדעת של בלעם. כי בלעם יבוא יגיד, אין לך סיכוי, תראה איך אתה נראה, תחשוב, יש יהודי כמוך, את האמת, הוא גם מדבר איתנו עם ראיות, בטוב טעם ודעת, הוא מוכיח לנו את הדברים האלה. אתה צודק, אבל הקדוש ברוך הוא לא נפרד ממני ואני מדבר איתו. חטאתי, אביתי, כן, אני מדבר עם הקדוש ברוך הוא, אני מדבר, ברגע שאדם אומר, חטאתי, אביתי, והוא מתכוון לזה, מיד סולחים לו. צריך לדעת, כמו ש רבנו אומר, אם אתה מאמין שיכולים לקלקל, תאמין גם שיכולים לתקן. התשובה, הצער אחרתה, מיד מוכלים לאדם, צריך לדעת, זה פועל מיידית. כל העובר עבירה הוא מתבייש בה, מה אומרים חזל? מה? על מה? על כל עוונותיו. חזל אומרים לא על העבירה הזאת, על כל עוונותיו מוכלים לו. הבן ישחי כותב, למה מוכלים לו על כל עוונותיו? שאם יהודי מצטער ומתחרט ומתבייש, זה מגלה למפרע שזה בכלל היה הקדוש ברוך הוא, זה לא הוא היה. אפילו כך כותב הבן ישחי, בבן יהוידע. אז זה הבחינה של בירור דעת עליון, היסוד הראשון שלה זה לדעת, להבין בעומק הדבר שרבנו צעק אין שום יוש בעולם כלל, הוא לא סתם רצה איזה חיזוק פסיכולוגי, נפשי, רגשי, אלא רבנו רצה להכניס את זה בתוכנו, כי הוא ידע שזה יהיה הבירור שלנו, שזה עומק הבירור שלנו. אמרתי לי, לפני כמה ימים אמרתי למישהו, יודעים מאוד חשוב, תלמיד חכם מאוד חשוב. אמרתי לו את הנקודה הזאת, אמרתי לו, אתה יודע, עד לפני כמה חודשים, כשהיינו מדברים את הדבר הזה, אמרנו שזה יסוד מאוד גדול בעבודת השם. היום זה הגדרה אחרת. זה כבר לא יסוד גדול בעבודת השם. זה כן יסוד גדול, אבל עכשיו לא מגדירים את זה ככה, יש לזה הגדרה אחרת. היום זה כפשוטו פיקוח נפש לדעת את הדבר הזה. כל מה שאנחנו רואים היום, כל הנפילות בדעת, כל הדור מסתובב, עצוב, מדוכה, זה מרגיש שהוא הכי דפוק בעולם, והכי לא הולך לו, ולכל אחד גם יש תיק, תיק שהוא יכול גם להביא ראיות וקבלות, למה באמת הוא במצב הזה. ובדור שלנו זה מתחיל מהילדות וההורים וכן הלאה וכן הלאה, ברוך השם, יש רשימה ארוכה, אני רוצה להגיד לכם, לכל אחד יש רשימה ארוכה בדבר הזה. וכל זה, מה זה מוליד? אם, איך, מישהו אמר לי השבוע, אמר לי בנקודת אמת פנימית, הוא אמר, תראה, אם ההורים שלי התנהגו אליי ככה, סימן שהקדוש ברוך הוא כבר לא רוצה אותי. וצריך לדעת שיש בזה דבר מאוד עמוק, מאוד, מאוד עמוק בדבר הזה. היצר הרע יודע, מכיוון שבאמת יש קשר מאוד עמוק, כי זה שלושה שותפים באדם,
היצר הרע יודע מהמצב שכל אחד עבר בבית שלו, יודע לפרש את זה על הקדוש ברוך הוא. איך שהתנהגו אליך בבית, תדע לך, זה הקדוש ברוך הוא. וזה השקר שלו, שזה לא נכון, זה לא אמת. מה שקיבלת אולי צער או ביזיונות או תיקונים, מעת השם יצא דבר מסיבות נסתרות. זה לא, זה עניין בפני עצמו. אבל זה לא נכון שאתה בפירוד מהקדוש ברוך הוא. הנקודה הזאת לדעת שאנחנו לא בפירוד מהקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא לא התייאש מאיתנו, גם הוא לא עתיד להתייאש מאיתנו, כי אין שום יוש בעולם כלל, זה הולך גם עליו. שהקדוש ברוך הוא לא מתייאש מאיתנו. ושימו לב, כל מה שהיצר הרע רוצה להגיד לנו את זה, והצדיק אומר לנו את זה הפוך. ראיה לדבר, שכתוב בספרים, שכל מה שבילם בירך את עם ישראל, זה בדיוק מה שהוא רצה לקלל אותנו. אז מברכותיו אנחנו יכולים לראות, ללמוד את כלילותיו, מה שהוא רצה לקלל. בלעם אומר, לא אל ויחזב. רש"י אומר, מה זה לא אל ויחזב? אין הקדוש ברוך הוא מתאכזב או מאכזב במה שהוא הבטיח לעם ישראל. אם הוא הבטיח לנו את הטובה הנצחית ואת התיקון ועמך צדיקים כולם ולא ידח ממנו נידח, הוא לא ישנה מהדיבור הזה. מזה שהוא בירך אותנו בברכה הזאת, מכאן נלמד מה בלעם פועל בתוכנו את הבחינה ההפוכה. הקדוש ברוך הוא מתייאש ממך, הוא לא רוצה אותך. אז זה לדעת, היום המון המון בעיות, המון המון בעיות נפשיות, רגשיות, בכל הבחינות יש היום מכל הכיוונים, כמעט כל הדור, הזכרנו את זה בעבר, בין 80, כנראה שזה כבר יותר, משתמשים היום בתרופות הרגעה למיניהם. זה כמעט, אתה רואה, כל אחד חייב איזה תרופת הרגעה באיזה שעה של היום. אדם לא לוקח איזה תרופת הרגעה, או לא מעשן איזה עשב, הוא אומר, אני כבר לא עושה את זה בשביל החוויה, אני עושה את זה בשביל או להרביץ לעצמי, או להרביץ למישהו אחר, או להשתגע. כולם מסתובבים ככה. השורש של זה, זה הכל מתחיל מהנקודה הזאת, שאדם איבד את האמון שיש לו קשר וחיבור עם הקדוש ברוך הוא. אם אדם יודע שאת הכוח של הקדוש ברוך הוא לא עוזב אותנו, ואת הכוח של התפילה, ואת הכוח של התשובה, ואת הכוח שהצדיק מסייע לנו, הברגע שאנחנו יודעים את זה, אני רוצה להגיד את זה משהו, ממש בדקנו את זה, הלכה למעשה. אנשים יצאו מטיפולים תרופתיים לא פשוטים, הפסיקו להשתמש בתרופות, תרופות חזקות, הפסיקו להשתמש בסמים, רק ברגע שאיר בהם הנקודה הזאת. ברגע שהבינו את זה, זה מאיר כוח לאדם על כל הדברים שהוא צריך להתמודד בחיים. וברגע שאדם לא יודע את זה, אין לו שום כוח להתמודד עם שום דבר. פשוט נחלש, זה מחליש את הנשמה. אז מישהו אמר לו איזה מילה לא יפה, או לא הצליח לו באיזשהו עסק, מיד אתה רואה, הוא רץ, לוקח רטלין, קלונקס, גראס, לא משנה מה, לא, העיקר תן לי לשכוח, תן לי להיכנס לאיזה בועה, לשכוח שיש עולם. הוא לא רוצה להכיר את העולם. אחרי שבועיים שלושה הוא חוזר אלינו. חוזר, אומר, טוב, עכשיו נרגעתי קצת, בוא נראה מה יש בעולם. אחרי שלושה ימים הוא חוזר לזה בחזרה, כי הוא רואה שהעולם נשאר בטירוף שלו. זה כל מה שהוא הפסיק לאיזה יום יומיים, כדי לבדוק אם העולם זה, אם הגיע הגאולה. עכשיו, מהמקום שהוא נמצא, הוא לא יודע, לא חושב כאלה מחשבות. אז הוא מפסיק כמה ימים לקחת איזה קלונקס או להפסיק, רק לבדוק, הגיע זמן משיח? אומרים לו, לא, עוד לא הגיע. אומר, אם כך, אני חוזר לדבר הזה, או לעוד כמה ימים, כדי לשכוח בכלל את הצרות ואת כל מה שעובר עלינו. ברגע שאנחנו יודעים את הנקודה הזאת, שבאמת, בוודאי שהכל לטובה, והכל מתהפך לטובה, והקדוש ברוך הוא מעולם לא עזב אותנו, ועד רבה, וברגע שאנחנו מגלים את זה לפני הקדוש ברוך הוא, וגם אם חלילה קרה לבן אדם הדבר לא טוב, אז כמו שאתה מאמין שהדבר הלא טוב, הוא כל כך חמור, תאמין בכוח התיקון, כוח התיקון של הדבר הזה. עצם ההתחברות בדעת עם הדבר הזה, זה הבירור של קליפת בלעם, של יודע דעת עליון, שיודע משורשי עולם האצילות לבלבל אותנו, רבי צדוק אומר, יודע לבלבל אותנו מסוד רגלה, רשת דלא התיידע, משם הוא מבלבל אותנו, ברגע שאנחנו יודעים את הנקודה הזאת, ממש נמשכים רפואות נפש בדור שלנו. יהיה רצון שנזכה לזה. אחד מגדולי הצדיקים והמקובלים לפני כ-150 שנה, רבי יהודה פתיה, שהיה בן דורו וגם למד ביחד עם הבן איש חי בבגדד, כותב באחד מהספרים שלו, כותב על גודל העניין של תיקון הנפטרים.
הרב יהודה פתיה כותב שהנפטרים מבקשים מאיתנו שנעסוק בתיקונם. הוא אומר, ואי אפשר לשער מה גודל העזרה והסיוע שאנחנו עוזרים לנשמות הנפטרים בשעה שאנחנו מתכנסים ביחד ואומרים את הסדר המיוחד של התפילות והבקשות עבור נשמתם. אומר הרב יהודה פתיה שמה שאנחנו שומעים ולפעמים גם רואים שהנפטרים באים בחלום, אומר, כל מה שהם באים בחלום זה רק לבקש מאיתנו שנעזור להם ונעסוק בתיקון נשמתם. הוא אומר, ואי אפשר לשער ולתאר את גודל העזרה והסיוע שאנחנו עוזרים להם בשעה שאנחנו מתפללים עבורם. בגלל הדברים הנוראים מאוד שהרב יהודה פתיה כותב, החלטנו לערוך, לעזרת השם, בהי באב, סדר של תיקון הנפטרים, כאשר כל אחד שיודע, מכיר מבני משפחתו, מדידיו, ממכריו, יודע על הנפטרים, ויבוא, יכול להשתתף איתנו, או לתת את התרומה עבור התיקון הנפטרים, ובסוף התיקון אנחנו אומרים, מזכירים את כל שמות הנפטרים. צריך לדעת, יש בזה תיקון עצום ונורא מאוד. עוד מוסיף הרב פתיה, שגם אם הנפטרים כבר, ברוך השם, נמצאים בגן עדן, ומתענגים על זיו השכינה, עם כל זה, התפילה והתיקון שאנחנו עורכים עבורם, פה בעולם הזה, מועיל להם מאוד לעלותם עוד ועוד מדרגות בגן עדן. לכן, אנחנו צריכים לדעת שאם אנחנו באמת רוצים לעזור לקרובים שלנו, לידידים שלנו, אז יש לנו באמת דרך אמיתית מועילה מאוד, כמו שהרב יהודה פתיה כותב, ועל כן אנחנו בעזרת השם מקווים להתחזק מאוד ולקיים את זה הלכה למעשה מתוך התעוררות הלב בהי באב, שזה יום הפטירה של רבנו האר"י הקדוש, גדול המקובלים בכל הדורות. אנחנו מקווים בעזרת השם שהתפילות שלנו יועילו ויסייעו לנפטרים. עוד, כותב הרב יהודה פתיה, וזה נקרא חסד של אמת. מכיוון שאדם לא מצפה לשום תגמול מהנפטר. לכן כשעוזרים לנפטרים זה חסד של אמת. תיקון הנפטרים הגדול, מאת הרב יהודה פתיה, זכר צדיק לברכה. להעברת שמות לתיקון שהתקיים במעמד הרב עופר ארז שליטה, ומניין תלמידי חכמים מקובלים. חייגו 02-650-2929, 02-650-2929.